שלום, שמי יצחק קצין ואני בן 54. לפני כשנתיים, לאחר בדיקות דם שגרתיות, נודע לי כי נכנסתי לקבוצת סיכון של חולי סוכרת. רופאת המשפחה המליצה לי לקחת כדורים להורדת שומנים, כולסטרול וסוכר. לא רציתי לזהם את הגוף ברעלים ותופעות לוואי, כי גם ככה כולנו מזוהמים ברעלים. לכן העדפתי לטפל בגופי באופן טבעי, ורכשתי מדבקות תדר של חברת לייפווייב. אלה הן מדבקות חיצוניות שפועלות על המרידיאנים של הגוף, אינן מחדירות דבר לגוף, מלבד תדר. אין בהן תופעות לוואי, ופועלות על פי שיטת הדיקור הסיני, אבל ללא מחטים וללא ביקור אצל רופאים. זה בטוח יותר וזול יותר. פשוט רפואת תדרים חדשנית ומתקדמת. תוך מספר שבועות התחלתי להרגיש אנרגטי יותר וללא עייפות במשך כל היום. כל מיני פעולות פיזיות היו כבר קלות יותר, והרגשתי שאני מתפקד כמו צעיר בן 30. מערכת החיסון שלי עלתה פלאים, ולא נדבקתי יותר בשום מחלה ויראלית. העור שלי קיבל מראה זוהר יותר, והחלו להיעלם לי כל מיני קמטוטים מהעור. בלילה ישנתי טוב יותר, ללא נחירות, ובבוקר קמתי רענן וערני יותר. הרגשתי שאני רגוע יותר, מלא שמחת חיים, ופחות מתרגז על אחרים. ראייתי השתפרה, וזיכרוני התחדד. כאבים שהיו לי במשך שנים במרפקים, נעלמו כלא היו. כאבי גב תחתון שהופיעו לאחרונה, סימן להזדקנות, גם הם נעלמו לחלוטין. אפילו חברים שפגשתי, אשר לא ראו אותי שנים, לא מאמינים למראה עינם. אני הולך להראות לכם את תוצאות בדיקות הדם שלי, לפני ואחרי במהלך החודשים הראשונים בשימוש במדבקות התדר. לפניכם תוצאות בדיקות דם שגרתיות לפני השימוש במדבקות. התוצאות מראות על חריגה שלילית במצבי הבריאותי. כל המדידות נמצאות מעל ומתחת לתחום הבריא. זהו הגבול העליון המקסימלי, וזהו הגבול התחתון המינימלי. תשפטו אתם, על פי התוצאות האדומות בטבלה. מפחיד קצת, נכון? במצב זה כולם הולכים לפטם את עצמם בתרופות, כדורים, ויטמינים וכל מיני תוספי מזון. זה לא מועיל, זה רק מזיק בסופו של דבר. והנה הטבלה של בדיקות הדם שלי 4 חודשים אחרי שימוש במדבקות בלבד. רוב המדידות חזרו להיות באמצע התחום, בתחום הנורמלי. ממש נס רפואי. אני רוצה להראות לכם גרפים של 3 אינדיקטורים המראים את המגמה של ההחלמה. זהו גרף רמת הסוכר בדם, לאורך מספר חודשים. כאן המצב גבוה מהמותר וצבוע באדום. כאן כבר נמוך יותר אחרי מספר חודשים. זהו גרף רמת השומנים בדם לאורך מספר חודשים. כאן המצב גבוה מהמותר וצבוע באדום. כאן כבר נמוך יותר אחרי מספר חודשים. זהו גרף רמת הכולסטרול הרע בדם, לאורך מספר חודשים. כאן המצב גבוה מהמותר וצבוע באדום. כאן כבר נמוך יותר אחרי מספר חודשים. גם אתם יכולים לנסות כמוני את המדבקות. בטוח זה יועיל, ולא יזיק. לפרטים נוספים כנסו ללינק הבא, או צלצלו למי ששלח לכם מצגת זו. אני מאחל לכם בריאות שלמה.